אחים יקרים, כמה צריך להודות. וכששרים, וכשמודים, וכשמשבחים, והילד רואה את זה, אז הילד מבין שיש כאן מישהו שהוא למעלה. הילד מתחנך, הוא רואה את אבא איך אבא שר, בהתרגשות, בדבקות. כמה היו כאלה רבותיי שהיו בבית, שמעו שירה ושמעו את זה, ובדרך היו הולכים, ופתאום יש איזה סיפור ארוך, אבל אני לא אכנס אליו, אבל אני אספר אותו בקיצור, שהיה איזה יהודי אחד שמתבולל וזרק את כל מה שידע מהבית היהודי החם שהיה לו. היו לו הורים חרדים, והוא גדל בתוך חממה של תורה. אבל אתם יודעים, החברים קלקלו ומשכו אותו לפה ולשם, ובר מינן איבד הכל. הסתובב עם גויים, התחתן עם גויה, נולדו לו ילדים גויים, והיה עובד כספן, נהיה ספר אדם. אין שום קשר בינו לבין תורה לבין מצוות, ממש כמו גוי. איי, אחים יקרים, יום אחד, הוא יורד מהספינה, והוא הגיע לאיזה מקום. הוא הולך על האי, על אותו מקום, על אותו חבל ארץ, הוא ירד שם. והוא שומע מבית הכנסת שהיה שם. הוא שומע לך אלי תשוקתי. וואו. אוי, אתם יכולים לתאר לעצמכם מנגינה כזאת לאחד שככה עזב את זה ביום כזה גדול. איזה מסלול היא מוצאת לו, עוברת לו בתוך הבטן, איזה רעד, איזה תחושה של התרגשות מפחידה, התרגשות ביחד עם פחד ובעלה וזעזוע, לאן, איפה נפלתי? בוא נהיה יום כיפור היום. יו, יום כיפור היום, הוא אומר לעצמו. יו, יום כיפור! שכחתי כבר מה זה אדם, יום כיפור! הוא ממשיך לעמוד כמסומר. ולעד רבותה הוא שומע והוא בוכה. והוא שומע קל נדרן ואסרי ושבוען וחרמי ונידו וכונה מה וכונה חי וכונה זה. בסוף הוא שומע על דעת המקום ברוך הוא ועל דעת כל הקהל הקדוש הזה, אנחנו מתירים להתפלל את העבריינים. אי, אותו רגע הוא הבין כמה הוא עבריין, כמה הוא עבריין, כמה הוא עבר על מצוות השם, כמה הוא הכיס את אבא שבשמיים, כמה הוא חילל שבתות ומועדי ישראל, כמה הוא זרק מאחרי הגבו את כל קשר ליהדות, איך הוא הוליד בר מינן בן לעבודה זרה, בעל בת אל נחר, קיים גויה, אשתו גויה, ילדים שלו גויים. אוי, ריבונו של עולם, הוא נתן צרחות, ירד דמעות של דם, הוא פשוט רץ לתוך בית הכנסת כמו מטורף, נבלע בין ההמון, ביקש מהשמש בצורה ככה, זה תן לי תלית, שם על עצמו תלית רבותיי, ועטף את כולו, ואף אחד לא הבין מי זה היהודי הזה שעומד שם עטוף בתלית, שלא רואים את הפנים שלו ובוכה מתחילת יום כיפור עד צאתו. לכל זה אחים יקרים עם מנגינה אחת. יש כאלה שואלים, תגיד לי מה אתם שרים בסליחות? עדן עולה, שמעתי פעם כאלה, מה אתם שרים, עושים עבירות ושרים? אחי בקרים, מנגינה כזאת של חתנו לפניך, כמה שזה נשמע מנגינה ומנגנים אותה. איי, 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 אין לכם מושג כמה זה מוצא מסילות בנפש של יהודים. אסור לעשות צחוק ממנגינות של יהודים.